אתם מאזינים להסכת של בית אביחי. תפתח לרווחה את שערי המולדת לכל יהודי. שהניסחון איתנו. כן, כנראה, מהפך. הדמוקרטיה הישראלית ניצחה. כמו לוויתן שאיבד את חוש הכיוון מי בעד חיסול הטרור. אלימון מקיצון יסוד הדמוקרטיה. שלום, אני אפרת שפירא רוזנברג ואתן מאזינות ומאזינים למפלגת המחשבות. ההסכת שבו דוקטור מיכה גודמן ואני צוללים אל עומק הרעיונות שמאחורי הפוליטיקה הישראלית. אנחנו חיים בתקופה משוגעת. בעבר, כמות האירועים שמתרחשת פה בשבוע הייתה מפרנסת מהדורת חדשות של שנה. אי אפשר לתכנן שום דבר מראש. חתונה, חופשה, או אפילו פגישה פשוטה. בתנאים כאלה, תנסו לתכנן עונה בהסכת שעוסק במציאות הישראלית ובמה שעומד מאחוריה. פסיעות. אבל אם יש משהו אחד שכן קבוע בתקופה הזאת, זה בדיוק זה. העובדה שאי אפשר לדעת מה יהיה. ההבנה שכל מה שחשבנו שיציב, מתגלה כרעוע. וזה לא רק בגלל שהמצב בישראל הוא באמת רעוע. התחושה הזאת היא חלק מתופעה עולמית רחבה. יש הרגשה שזה לא רק אנחנו, אלא שהעולם כולו השתגע, ושבמידה רבה אי הסדר הוא חלק מהסדר החדש. מלחמה עקובה מדם באוקראינה, המזרח התיכון מתפרק, מהומות אלימות ברחובות לונדון, וכמובן, מערכת הבחירות הכי סוערת, הכי מקוטבת והכי בלתי צפויה לנשיאות ארצות הברית, שעד היום גם כללה, למרבה האימה, ניסיון התנגשות בשידור חי. בראש פירמידת אי היציבות העולמית עומדת ארצות הברית, שמצד אחד מנסה להחזיק את כל הבלגן העולמי הזה, אבל מצד שני הולכת ונקרעת מבפנים. הקרע הפנימי הזה כמובן מונה על ידי אנשים, טכנולוגיה, הרבה מאוד כסף ומאבקי כוח. אבל מאחוריו עומדים גם רעיונות. רעיונות עמוקים ומסעירים, שמשפיעים לא רק על הפוליטיקה האמריקאית, אלא על העולם כולו. ובתוכו, גם עלינו. אז בעונה הקרובה, אנחנו כאן במפלגת המחשבות מחממים מנועים וממריאים אל מעבר לים, רק כדי להמשיך לצלול אל עומק הרעיונות שמאחורי הפוליטיקה, אבל הפעם, זו האמריקאית. שלום, מיכה. שלום, אפרת. כמה אנחנו אוהבים סדר. וואו. וואו. כן, ה ה אם אנחנו מסתכלים על המציאות ורואים שם סדר, זה נותן לנו תחושה של יציבות, תחושה של שליטה. אנחנו יודעים למה לצפות, וזה מרגיע. וכמה ש... פתחת ואמרת, כמה שאנחנו אוהבים סדר, כי דווקא כשאתה חי בתקופה שבה זה מרגיש כמו שהסדר מתפרק. זה גורם לנו פתאום להבין, וואו, לא הערכנו כמה שמציאות, כי ברגע שמציאות היא מסודרת, היא גם צפויה, ואם היא צפויה, אז היא מרגיעה, זה יותר מוכר ויותר אפשר להתנהל. וזה יציב, יש איזושהי אשליה של יציבות. וסדר, זה הפרויקט של המדע, ובעת ובעונה אחת גם הפרויקט של הפוליטיקה. אבל יש הבדל גדול בין הפרויקט של המדע לפרויקט של הפוליטיקה. המדע מניח שהיקום מסודר. שהטבע מסודר, שכל הדברים, מאבנים ועצים וצמחים ו... ובעלי ו... חיים גם. יש מערכת בלתי נראית של חוקים, שכל הדברים מצייתים להם. ואם אני מגלה את החוקים, אני מגלה את הסדר הבלתי נראה שמארגן ומסדר את כל המציאות. אז זה הפרויקט של המדע. הפרויקט של המדע זה לגלות את הסדר, לא ליצור את הסדר. הסדר כבר קיים, הטבע מסודר, הפרויקט של המדע זה לגלות את הסדר. ופוליטיקה, פוליטיקה גם עוסקת בסדר. לפי תומאס הובס, לפי התיאוריה של הפילוסוף הפוליטי תומאס הובס, הובס מניח שהעולם הוא לא מסודר. להפך, הפוליטיקה עוסקת באנשים. בדיוק, זה במידה רבה, זה ההבדל. זאת אומרת, הטבע עוסק בקוסמוס. כן. וכשאנחנו עוסקים בקוסמוס, אז שם יש סדר. נכון, דרך אגב, המילה קוסמוס ביוונית משמעה ומובנה זה סדר. לא רק זה, גם כן ביוונית כנראה המילה קוסמוס זה גם מילה סינונימית ליופי. כי בתפיסה היוונית... מה הס... שמסודר הוא יפה. הוא יפה, קוסמטיקה, נכון, יש קשר עמוק בין אסתטיקה לבין סימטריה וסדר. אז התפקיד של המדען כן, זה לגלות... כן, לאנשים לג... בלגניסטים קשה קצת אולי <laughs> להתחבר נכון. לדבר הזה, אבל כן, זה נכון, כולם אוהבים לחזור לבית מסודר, כולם אוהבים נכון. שהבית מסודר, זה יותר אסתטי, זה יותר נעים. אז אם האינטראקציה <laughs> של מסה ואנרגיה זה אינטראקציה מסודרת, והתפקיד של המדע זה לגלות את הקוסמוס, לגלות את הסדר, אינטראקציה בין, אולי בני אדם עשויים עם מסה ואנרגיה, אבל האינטראקציה של בין בני אדם היא לא אינטראקציה מסודרת, היא אינטראקציה כאוטית, בלתי צפויה. ובמובן הזה הפרויקט של הפוליטיקה זה לא לגלות את הסדר הנסתר בעולם בני אדם או במערכת היחסים בין בני אדם, אלא לייצר... לייצר את הסדר. את הסדר בין בני אדם, כדי שלא יהיה כאוס. אז זה על פי תומאס הובס תפקיד של שליט. האלכימיה, להפוך כאוס לקוסמוס. Hmm. להפוך אי-סדר לסדר. והוא קורא למצב הטבעי, המצב בין בני אדם, המצב הטבעי, בלי שיש שליט, בלי שיש ריבון, בלי שיש חוקים. במצב הטרום-שליטי. טרום-מדינה, כאילו. כן. זה מצב של אנרכיה, ועל פי הובס זה מצב של סיוט. מלחמת הכל בכל, זה הביטוי. ועל רגל אחת, התזה של הובס, ממש על רגל אחת, בעולם שבו אין שליט, זה נראה כך. מה מונע ממני להיכנס לבית של השכן שלי ולקרוב לו את האופניים? אופניים, או בעולם äh, עתיק ויותר זה, את, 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 ה, את, ה, את האוכל שיש לי את על השולחן. את הרכוש שלו, את הציוד שלו. לא, את, את החיה שצדתי בשביל נכון. שבני המשפחה שלי יהיה להם מה לאכול ולא ימותו. מה מונע ממני לפלוש לבית של השכן שלי? אני אגיד לך מה מונע ממני, שאני מפחד ממנו. איפה שיש ריבון, אני מפחד מהריבון. איפה שאין ריבון, אני מפחד מהשכן. כן, אם הוא יותר חזק ממני, נכון? אני לא אפלוש לו אז הביתה. אז לכאורה, מה מרסנת התוקפנות שלי? הפחד שלי. אומר תומס הובס, הפוך. בעולם שבו אין שליט, הפחד שלי לא מרסן את התוקפנות שלי, הוא מגביר את התוקפנות שלי. איך זה עובד? כי אני שואל את עצמי, לא למה אני לא אכנס לבית של השכן שלי ואגנוב לו לא את האופניים, אלא <laughs> אני שואל את עצמי, היי, למה שהשכן שלי לא יפלוש של לבית שלי ויגנוב לי את האופניים ואת כל האוכל שלי ואת כל מה שיש לי? ואז אני צריכה בעצם להגן על עצמי. <laughs> התשובה שלי, אבל מה אם הוא מפחד ממני? אז אני חייב לגרום לו לא לפחד ממני. ולכן, מכיוון שהשכן שלי חושב בדיוק את אותה המחשבה, שתינו בניסיון להפחיד אחד את השני, מתחמשים. יותר מזה, אם אני אומר, היי, hey, אולי מחר בבוקר השכן שלי יפלוש לבית שלי, אז מה אני חייב לעשות? להקדים אותו. להקדים אותו. יש רק בעיה אחת, מי חושב את אותה המחשבה בדיוק? השכן שלי. השכן שלי, ולכן הוא ינסה להקדים אותי. יש כאן דינמיקה שבה כל אחד ינסה להקדים את השני בלהלום בו, להכות אותו, להרוס אותו. וככה, שימי לב, הפחדים שלנו, שהיינו חושבים שמרסנים את התוקפנות שלנו, אותם הפחדים עצמם בעצם מגבירים את התוקפנות שלנו. על פי הובס, במצב הטבעי, בלי שליט, אנשים הם ברוטליים לא בגלל שהם רעים, אלא פשוט בגלל שהם, שהם מפחדים. מפחדים. ואז... את שמה שליט בתמונה. והשליט אומר, אם אתה נכנס לבית של השכן שלך לגנוב את האופניים, אני אעניש אותך. <laughs> והוא גם יעניש את השכן שלי. כן, לשליט אין משהו אישית נגדי. <laughs> נכון, <laughs> הוא, לא הוא גם... יעשה את זה גם לשכן שלי, אם הוא יקדים אותי ויפלוש לבית שלי. ואז קורה דבר כזה, אם במצב הטבעי, איפה שאין שליט, אני מפחד מהשכן שלי, והשכן שלי יפחד ממני, בעולם שבו יש שליט, אני לא מפחד מהשכן שלי, השכן שלי לא מפחד ממני, שתינו ביחד מפחדים. מהריבון, מהשליט, שיעניש אותנו. וניתוב מחודש של הפחד, זה מה שהופך כאוס לקוסמוס. אי סדר וסדר, ומה שמייצר את האלכימיה הזאת, זה השליט. או במילותיו של תומאס הובס, הלוויתן. הלוויתן. זה השם של הספר שלו, לוויתן. זה הריבון, רב העוצמה, רב הכוח, ששולט באזרחים. אבל יש טרייד אוף, הוא שולט בהם כדי לשחרר אותם, כדי לשחרר אותם מה מהפחד, מהחרדה, מהתוקפנות ההדדית אחד כלפי השני, וכמו שאמרת, במקום לפחד אחד מהשני, כולם ביחד אמורים לפחד מהמפלצת הזאת. אגב, לוויתן זה לא לוויתן, זה פשוט מפלצת. נכון, זה, כן. בהם, זה המדינה. כן. שכשכולנו לא מפחדים ממנה, אנחנו לא מפחדים אחד מהשני, וככה הלוויתן, המדינה הופכת אי סדר לסדר. אפרת כל התיאור הזה מתאר איך, המ... איך האנרכיה המסויטת שמתאר הופס, שבו כמעט נגזר עלינו באופן דטרמיניסטי להתנגש אחד בשני, כי אנחנו מנסים להקדים אחד את השני, זה המצב בתוך מדינות. כל מדינה מצליחה להעביר בני... איך אמרנו מקודם? להפוך את הפוליטיקה למדע, כן. במובן מסוים. <laughs> כן, מדע מגלה את הסדר, פוליטיקה מצליחה לייצר סדר. סדר. זה מה שקורה בתוך מדינות, אבל מה קורה בין מדינות? Hmm. אם צריך שליט כדי להפוך כאוס לקוסמוס, יש שליטים בין מדינות, אין שליטים למדינות. כן, מי השליט של כל המדינות? נכון. מי, מי הריבון, מי ריבונו של עולם? אז בין, <laughs> בדיוק, בדיוק. <laughs> ואז בין מדינות יש <laughs> את הדינמיקה הבאה, מפחדים אחד מהשני, והפחד לא מרסן את התוקפנות שלהם, הוא מייצר את התוקפנות שלהם. בדיוק אותה דינמיקה שהובס מתאר בין, בין בני אדם. משחזרת את עצמה בין מדינות. עכשיו, ההיסטוריון הגדול טוקי דידס מתאר את הדינמיקה הבאה, הוא, הוא ההיסטוריון של המלחמה הפילופונזית בין ספרטה לאתונה. למה ספרטה תקפה את אתונה? והסיבה שהיא תקפה את אתונה זה בגלל שהיא ראתה את אתונה מתחמשת. אז אמרו בספרטה, רגע לפני שהיא מתחמשת ונהיית איום גדול, אני חייב להקדים אותם ולהתקיף אותם. אם <הם> אתונה... לא הייתה מתחמשת, יש אינטרס לספר... לספרטה לתקוף אותה, לפני שהיא מתחמשת, כן, היא חלשה. ואם היא מתחמשת? אז קל וחומר שצריך לתקוף אותה. כדי שלא תהיה חזקה. נכון. זאת אומרת, לא משנה אם אתונה מתחמשת או לא מתחמשת, ספרטה תתקוף אותה. איזה דילמת האסיר. נכון. יש מי שקורא לזה, גדי היימן קורא לזה דילמת הביטחון. שזה אומר שכאילו אי אפשר לשפר את הביטחון שלך, להגביר את כמות הביטחון שלך באמצעות התחמשות. אף פעם. לכאורה, כי אם אתה מתחמש, יתקפו אותך. כדי למנוע את ההתחמשות שלך. או, או... כדי לעצור את ההתחמשות no, שלך. ואם אתה לא מתחמש, יתקפו אותך, כי אתה חלש. וככה, באופן דטרמיניסטי, הפחדים של מדינות אחת מהשנייה לא מרצנות את התוקפנות שלהם, מייצרות את התוקפנות שלהם, כי אלה הם שליט שהם מפחדים ממנו, לכן הם מפחדים אחד מהשני, והם תוקפנים אחד כלפי השני. זאת אומרת, בין מדינות, באיזה מצב אנחנו נמצאים? במצב הטבעי. במצב הטבעי. אז לכאורה... למה שלא הפתרון יהיה בדיוק כמו הפתרון של הורבס, אבל בזירה הבינלאומית, למה שלא נמנה כולנו לעצמנו את ריבונו של עולם? כדי שישליט סדר, ובמקום לפחד מדינה ממדינה, נפחד כל המדינות ביחד מהריבון הזה. אמרת ריבונו, זה יש איזו קונוטציה תיאולוגית ריבונו של עולם, אבל, אבל בתקווה, אני מתכוונת... צוחק אני צוחקת, כמובן. אני יודע, ברור. לפנטזיה של עמנואל קאן, שיהיה ממשלה עולמית, שתיקח <laughs> את האי-סדר שיש בין מדינות ותשליט שם סדר. טוב, זה אף פעם לא קרה, היו מחשבות שאחרי מלחמת העולם הראשונה יש גוף... חבר הלאומים. ואז אחר כך אחרי מלחמת העולם השנייה... האומות תקום... המאוחדות. כל זה, אנחנו כפי שאנחנו יודעים, לא הצליח. לא, אבל, אבל חשוב לציין רגע שזאת הייתה היום רע. טוב. זאת אכן הייתה היום רע, שהאו"ם, במידה מסוימת, יהיה הגוף הבינלאומי הזה שיש לו צבא. ויש לו בית משפט, ויש כן. לו כוח הרתעה, ויש לו סנקציות. אבל זה לא הצליח. היום אנחנו כולנו יודעים שזה לא, לא עובד. הצליח. שמעתי מישהו מניסח את המצב הבינלאומי מצ... בצורה נורא מעניינת. כשמישהו פולש לבית של מישהו אחר, כשמישהו פולש לבית של השכן שלו, השכן יודע מה לעשות. הוא מתקשר 9-1-1 באמריקו. במקבילה הישראלית או... מחייג 100. הוא אומר, hey, משטרה, מישהו פלש לבית שלי, שזה בעצם אומר, המדינה, הריבון, מישהו פלש לבית שלי, נא לבוא לאכוף את החוק. אוקיי. Okay. כשמדינה פולשת למדינה, ואתה מתקשר 911, כשאתה מתקשר 100, מי עונה? ומכיוון שהחזון של קאנט לא התממש, אין ממשלה בינלאומית. Hmm. אבל מאז מלחמת העולם השנייה, יש תחושה שמישהו כן עונה בצד השני של הקו. זה לא ממשלה עולמית, אבל זה הדבר הכי קרוב שיש לממשלה עולמית. אם אתה אדם מערבי, ומישהו פלש למדינה שלך לגנוב לך את האופניים או את שדות הנפט או את הזה... זה לא מי אמור לענות, אלא בוא נסתכל על המציאות ונענה לפי המציאות. מי עונה? ארצות הברית? הבית הלבן. כן, מסתבר שיש כזה עקוב אחריי, מהמשטרה הבינלאומית הלא קיימת, לבית הלבן. הטלפון מצלצל בוושינגטון DC, ומי שעונה לטלפון זה נשיא ארצות הברית. קווייט כזה בשנות ה-90. עיראק פולשת את הכווית, כווית מקשרת 100. עונים בבית הלבן. ג'ורג' בושהב עונה לטלפון ואומר, אה, ah, התקשרתם? <laughs> תנו לי את הכתובת, בבקשה, כווי, <laughs> <קוויית>, המפרץ <laughs> הפרסי, אנחנו מגיעים. וכמובן, יש פרוצדורה, אני מבואס את הביטחון של האו"ם, מחליטה, עושים קואליציה בינלאומית. יש, יש דרך שבה השוטר העולמי אוכף את החוק הבינלאומי, אבל כאילו יש תחושה, את יודעת, סוקרטס מתאר, מתייחס לחוקים באופן הבא, החוקים הם השומרים שלנו. החוק, אני לא רואה אותו, אבל הוא שומר עליי. בעולם שאנרכיה, החוק מפסיק לשמור עליך, אתה צריך הרבה כוח, כי רק הכוח שלך ישמור עליך אם אין חוק. בזירה הבינלאומית, כדי שהחוק הבינלאומי ישמור עליי, אני צריך להאמין, ולא רק הכוח שלי, צריך להאמין שיש מישהו שאוכף את החוק. הסידור כרגע בעולם הוא שאין ממשלה בינלאומית, אבל יש מדינה אחת, שלקחה על עצמה את התפקיד של השוטר העולמי, שזה ארה״ב. עכשיו, זה דבר די מרשים ודי מעניין, שארה״ב, שאחרי מלחמת העולם השנייה, ובעיקר אחרי המלחמה הקרה, לקחה את התפקיד הזה עליה, ובואי נחשוב רגע על המבנה, הסטרוקטורה הפוליטית של העולם, על פי הסדר העולמי הקיים, הפקס אמריקנה, השלום האמריקאי, זה לא שכל המדינות כפופות לממשלה עולמית. כי אמריקה היא לא הממשלה העולמית, אמריקה... והאמת היא שגם כשהשתמשת בביטוי שוטר, זה גם, לא בדיוק, זה גם לא בדיוק נכון, כי שוטר הוא עובד ציבור שמקבל הנחיות <laughs> ממישהו. אתה יודע מה זה מזכיר לי? זה מזכיר לי, נכון, יש את הסרטים האמריקאים האלה על איזושהי עיירה במרכז ארה״ב. אין שם, אין שם כאילו ממשל מאוד מאוד רציני, אין שם מוסדות שלטון, יש שם מוסד אחד, קוראים לו השריף. נכון. נכון? יש את הדמות הזאת שנקראת השריף, שהיא בעצם קולבויניק כזה. הוא גם ראש העיר, והוא גם שוטר, והוא גם עושה סולחות, וכשיש איזה סכסוך פנימי, באים אליו, הוא עושה סדר, ו... זה ארה״ב. לארצות הברית זה כמו אחד מהאזרחים מתנדב להיות השריף. כן, אני לא יודעת אם הוא מתנדב או שכאילו מכירים בסמכות שלו, בגלל כן. שהוא כזה דמות נכון. סמכותית, והוא הולך עם הכובע הזה ויש לו כוכב על ה... לא <laughs> נכון. מה? אבל ארה״ב היא סוג של שריף עולמי. וכמה שהסידור הזה נשמע מוזר, הוא יחסית עבד. מאז מלחמת העולם השנייה, עד ממש לאחרונה, מדינות לא פלשו למדינות. ומיעטו להפר את הריבונות של מדינה אחרת. הרגישו שיש חוק. והרגישו שיש מי שאוכף את החוק. מי שאוכף את החוק, אולי זה לא השליט, אלא השריף שלקח את זה על עצמו, אבל הסידור הזה פחות או יותר עבד, והוא גרם לכך שהזירה הבינלאומית היא לא אנרכיה, אלא יש בה סדר, ובדיוק את הסדר הזה כינינו הסדר העולמי. תראה, הבעיה היא שכל מי שמאזין לנו, וגם אנחנו שמדברים, מרגישים ש... כל הדבר הזה כבר לא כל כך עובד. בעשרות שנים האחרונות, כשיש איזה סכסוך בעיירה... ששמה העולם. בכפר הגלובלי הקטן הזה, בכפר הזה, שקוראים לו העולם, ומתקשרים לשריף שיבוא לעשות סדר, שוב, בעשרות השנים האחרונות, כשהיו מתקשרים לשריף האמריקאי, הקאובוי, הוא היה מרים את הטלפון ומגיע לפתור את הסכסוך. נכון. אבל יש איזושהי תחושה בתקופה האחרונה, שאני לא יודעת בדיוק לכמת את התקופה הזאת, כמה זמן היא כבר קיימת, אבל יש איזושהי תחושה שבזמן האחרון כשמתקשרים לשריף, אפס, <laughs> הוא לא כך עונה <laughs> לטלפון. אין אף אחד בבית. לא ברור אם אין אף אחד בבית, או שהוא נותן לטלפון לצלצל, הוא מסתכל עליו ומתלבט עם לענות, <laughs> או הוא עסוק בדברים כן. אחרים. ואם הוא עונה, לוקח לו זמן להגיע, אני עסוק, אני זה, יש לי עוד עניינים. ואז ממילא כל הסכסוכים שאין שריף שיבוא ויפתור אותם ויאחרא אותם, אותם ויסדיר אותם, הסכסוכים הולכים וגדלים. מה שאתה בעצם מנסה להגיד כאן זה שיש קשר בין מצב הכאוס הבינלאומי, או האנרכיה הבינלאומית, לבין תהליכים פנים-אמריקאים שלכאורה לא מעניינים אף אחד, כי הם פנימיים כאלה, הם לא רלוונטיים לכאוס העולמי. תהליכים שקורים בוויסקונסין ובמישיגן ובפנסילבניה, תהליכים פנים-אמריקאים. שהתהליכים הם שהאמריקאים רוצים להפסיק להיות השוטר של העולם, קוראים למגמה הזאת בדלנות, ויש קשר עמוק בין בדלנות לאנרכיה. וכשאני אומר אנרכיה, הכוונה אנרכיה בזירה הבינלאומית. זה לא שהשריף הוא כזה שיכור במשרד, לא מרים את הטלפון כשהוא מתקשר, אלא בזה שאתה אומר בדלנות אמריקאית, אתה רומז לנו למשהו שנעסוק בו בהמשך הפרק, שזה לא מקרי. זה לא שהשריף הוא זקן, שיכור, חולה, יצא רגע למכולת ופספס את הטלפון. השריף נמאס לו להיות שריף. כן. וכשהוא מתכנס לתוך האישוס הפרטיים והביתיים שלו, אז הכאוס בעיירה, אין מי שיש להיט שם הסדר. אוקיי. זה המצב בעולם היום. אז בואו נדבר רגע על הכאוס בעיירה, בגלל שאם אנחנו נסתכל רגע ממעוף הציפור, בואו ננסה לעשות סדר בכאוס ולמפות את תהליכי ההסלמה כן. באנרכיה העולמית. אז ההיסטוריון הבריטי ניל פרגוסון ממפה שלושה סכסוכים עם פוטנציאל לאסקלציה, להסלמה מאוד מאוד מהירה שיש עכשיו בעולם. סכסוך אחד כמובן, רוסיה, אוקראינה. סכסוך פעיל, מסוכן היא פוטנציאל לאסקלציה מאוד מאוד מהירה. הסכסוך זה מילה מכובסת, יש שם מלחמה. כן, נכון. על האדמה, boots on the ground, הכל. כן, יש שם פשוט מלחמה, אנחנו קצת הפסקנו לעסוק בה, אבל... מלחמה שעוד לא פרצה, אבל זה סכסוך פוטנציאלי, שניל פרגוסטון אומר שזה הסכסוך הכי מסוכן שיש היום בעולם, זה סין טיוואן. סין טיוואן זה אירוע שכל הזמן מתחמם, ו... פרגוסון ואחרים סבורים שבשנים הקרובות יש סבירות לא קטנה שהסכסוך הזה יהפוך לסכסוך ברוטלי, אלים, קינטי, בין סין לטיוואן. ויש סכסוך שלישי. שאנחנו מכירים מאוד מקרוב. שמגובה הדשא זה ישראל חמאס, ישראל חיזבאללה, אבל מ-60 אלף רגל זה ברור מה זה הסכסוך הזה. ישראל איראן. אלו שלושה סכסוכים עם פוטנציאל הסלמה דרמטי. רוסיה, אוקראינה, סין, טיוואן וישראל איראן. אוקיי, okay, אז אם אנחנו מסתכלים על כדור הארץ מחוץ לאטמוספירה, אז ממעוף החללית, אלה שלושת הסכסוכים. בואו ננסה אבל להבין ב-60 שניות, עד כמה שזה יומרני ושטחי, 60 שניות על כל סכסוך, מה עומד מאחורי כל אחד מהסכסוכים okay, האלה. אוקיי, ננסה ב-30 שניות. אוקיי. Okay. רוסיה, אוקראינה, אפשר לומר, המניעים של רוסיה זה כמובן חרדה והשפלה. חרדה, יש להם באמת נרטיב, שנאטו, המערב, הולך ומתקרב אל עבר ה-Heartland, לעבר רוסיה. והם רוצים לבלום את נאטו כמה שיותר רחוק, זה לא סמוך לגבול של רוסיה, אלא עדיף סמוך לגבול של אוקראינה, ואולי אפילו יותר רחוק, יותר מערבה. אז זה דבר אחד, לבלום את ההתפשטות של המערב לעבר רוסיה, הם באמת מרגישים מאוימים, זה אותנטי, יש שם חרדה אמיתית. אבל יש שם עוד רגש שמפעיל את הפוליטיקה הפוסט-סובייטית. השפלה? רוסיה פעם הייתה אימפריה. ודרך אגב, אני לא מדבר רק על ברית המועצות, על אימפריה סובייטית. לא, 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 רוסיה הצארית. אימפריה הצארית. בטח. ויש להם נוסטלגיה. ויש להם געגוע. ויש להם make תחושה... make Russia great again. בדיוק. <laughs> שתי הכוחות האלה, ההשתקמות מההשפלה, שהיינו אימפריה ולא היינו, והחרדה שהאימפריה המערבית, ארה״ב, נאט"ו מתקרב אליהם, שני הכוחות האלו יחד הם כוחות שמזינים את האימפריאליזם של פוטין אל תוך אוקראינה. ככה, ויש כמובן גם זיקה ספציפית היסטורית לאוקראינה. שהייתה חלק מהאימפריה, כן. ויש שם דוברי רוסית, ויש... בכלל היא הם... נוצרה שם, ברוס... כן. להחזיר עטרה ליושנה, להחזיר את אוקראינה לרוסיה הגדולה. כן. אז כל זה היה רוסיה-אוקראינה, ובואו נעבור לסכסוך הבא של סין-טיוואן, שבאופן מפתיע, גם פה ההשפלה משחקת תפקיד מאוד מאוד משמעותי. וסליחה על השטחיות וההשטחה והזה, אבל בואו ננסה בכמה דקות להבין... 60 שניות. 60 שניות את המוקד של הסכסוך הזה בין סין לטיוואן. סין במשך מאות שנים, אולי אלפי שנים, הייתה הציוויליזציה המתקדמת ביותר בעולם, בוודאי בתודעתם העצמית. בתודעתם העצמית, סין זה מרכז העולם? פסגת העולם, ואין להם מה ללמוד באמת מכל הברברים שמחוץ לסין. וצריך להגיד את האמת, במשך באמת אלפי שנים, סין הייתה המובילה כמעט בכל תחום באומנות, בתרבות, בפילוסופיה. אנשים, אנשים ששומעים את הפודקאסט שלנו יודעים שאנחנו מעריצים ולומדים הרבה מהתרבות הסינית הק הקדומה, עתיקה, העתיקה. כן? זאת איזו ציוויליזציה מפוארת. והסינים ידעו את זה. ולכן הם חשבו שאין להם מה ללמוד מציוויליזציות אחרות, בטח לא מהאירופאים האלה, הנחותים האלה. ואז פתאום בעת החדשה יש מהפכה תעשייתית באירופה. תנחשי מי לא הצטרף למהפכה התעשייתית, והעתיק את המהפכה התעשייתית, ואימץ את המהפכה התעשייתית, <סינים> סין. ובמובן הזה סין הייתה קורבן של הגאווה של עצמה. למה סין מצאה את עצמה מצב של נחיתות מול המערב? בגלל שהיא האמינה שהיא בעליונות אל מול המערב. אגב, זה פרדוקסימי. הם לא קראו את הדאו. הם לא קראו את זה, פרדוקסימי. בוא נפנה אותם לפרק שעשינו בעונה שלוש. על כן. עכשיו, מה הרגע שבו סין מגלה שהיא בנחיתות מול המערב, שהיא חושבת שהיא עליונה על המערב? הרגע שבו פערי הכוח האמיתיים ולא הדמיונים תמיד נחשפים, זה מלחמה. מלחמה זה רגע שבו history calls your bluff, שבו מתגלים יחסי הכוח האמיתיים. ואז פתאום מתגלה שבמלחמת האופיום הראשונה, שלא ניכנס אליה כרגע, אבל ואיזו מלחמה שבה סין ואנגליה מתנגשים, ופתאום מגלים שצי הבריטי, שהוא פוסט המהפכה התעשייתית, מביס את האוניות הסיניות. יש לו נשק הרבה יותר מתקדם, אל של... מול הנשק הפרימיטיבי של, של סין. שלפני המהפכה התעשייתית. כן. ופתאום, המה... ואז הם נכנסים, אחרי התבוסה הזאת, פתאום כולם מגלים שסין הגדולה היא שברירית וחלשה. כולם באים לקחת ביסים מסין, וסין נכנסת למאה שנים של השפלה. ככה הם קוראים, הם עצמם קוראים לזה ככה. זיכרון קולקטיבי שאתה חווה את עצמך, מעצמת העולם, הכוח המתקדם בעולם, מאה שנים של השפלה. מאז מהו, מאז אחרי מלחמת העולם השנייה, אז הם ככה מנסים לצמצם את הפער, לחזור למעמד הקדום שלהם, והם עוד רגע הגיעו, עוד רגע. דרך אגב, אני רוצה להעיר הערה עוקצנית על הסינים. הם נפלו. בגלל שהם לא רצו ללמוד מהמערב, הם חוזרים, ובגדול... Oh, כי הם לומדים מהמערב, הם את המערב ובעתיקים, בזול. וגונבים סודות <laughs> מהמערב, כן. הם שודדים, כן? הם מעתיקים את הכל בזה, ובאופן לא חוקי, אני לא חוקי. וכאילו שיש חוק בינלאומי, okay, <laughs> כן? זהו, ש... שמישהו יעניש אותם. Okay, אוקיי, עכשיו, איפה טיוואן נכנס לכל הדבר הזה? כל עוד טיוואן היא לא תחת הריבונות של ה-CCP, של הפלגה הקומוניסטית הסינית, טייוואן היא עדות להשפלה. למה? להשפלה. עכשיו, הסיפור של סין-טייוואן הוא סיפור מורכב. הייתה מלחמת אזרחים בסין בין לאומנים לבין קומוניסטים. המלחמה הזאת נקטעה במלחמת העולם השנייה, כשהיפנים פלשו לסין. ואיך שהסתיימה מלחמת העולם השנייה וסין ניצחה ויפן הופסה, תנחשי מה הסינים חסרו לעשות. מלחמת אזרחים. חזרו לאותה מלחמת אזרחים. כן, זה משהו שצריך לזכור, שמלחמה חיצונית יכולה להשהות או לעצור רגע מלחמת אזרחים, אבל ברגע שהמלחמה החיצונית נגמרת, ממשיכים בה. זה יכול לחזור. ואז, אם ככה נדלג לסוף, הקומוניסטים משתלטים על סינגה יבשתית, והלאומנים בראשות צ'אנק אישאק בורחים לטיוואן. והי שאלה, מי זה סינאה אמיתית? טיוואן אומרים, אנחנו סינאה אמיתית. כאילו זה סוג של גולים סינים שנמצאים, כאילו בעיני דוק. עצמם, הם, הם הסינים סין. האמיתיים, נכון? כמעט בכל מקום כזה יש את הגולים, נכון? אפילו כן. יש את הגולים האיראנים שנמצאים נכון. איפשהו כשהם ברחו. בש... אז הם כאילו בתודעה שלהם, הם הגולים הסינים שנמצאים בטיוואן, שטיוואן נכון. היא אי, היא נכון. לא חלק מסין היבשתית, והם כאילו מתחזקים בתודעה של עצמם את סין האמיתית עד שאפשר יהיה לחזור נכון. הביתה. נכון, סין הקומוניסטית שהיא סין היבשתית, אנחנו סין האמיתית. סיפור מאוד מורכב. אבל עבור הסינים, כל עוד טיואן היא לא תחת ריבונות סין, אז זה... המהלך לא הושלם. היא עוד לא השתקמה לא כן. מההשפלה הנוראית. Mm -hmm. אז יש עניין לאומני גדול לאחד את סין עם טיואן, האיחוד הגדול של כל ההאנים, של כל הסינים, תחת ריבונות אחת. והסינים אפילו מנסים לפתות את טיוואן להגיד, זה בסדר, אתם, אנחנו יודעים שיש לכם שיטה קצת אחרת. אגב, ממש דמוקרטיה ליברלית קפיטליסטית. מה שנקרא, שיטה קצת אחרת. שיטה קצת אחרת. באנדרסטייפלד. וסיני, דיקטטורה דיגיטלית קומוניסטית, שיטה אחרת לגמרי. אז אומרים הסינים לטיוואנים, תקשיבו, תתאחדו איתנו ואנחנו ניתן לכם לשמור על האוטונומיה שלכם ועל השיטה שלכם. אהה. כן, מדינה אחת, שתי שיטות. עכשיו, הבעיה היא שטיוואנים יודעים שהס להונג קונג. להונג קונג. מדינה אחת, שתי שיטות. בהונג קונג יהיה מדינה ליברלית, קפיטליסטית, ואצלנו זה יהיה קצת פחות זכויות אדם, והכול בסדר, מדינה אחת, שתי שיטות. בשנים האחרונות, סין מתחילה לבלוע אל תוך השיטה שלה את, את הונג קונג. לקחת מהם את הזכויות שלהם, את החירויות שלהם. הטיוואנים מסתכלים על מה שקורה להונג קונג, ואומרים, אה, <אנ> <אנ> אולי הסידור הזה לא כל כך מתאים לנו. אולי הסידור הזה, ולכן... כדאי ללמוד מניסיון של אחרים, ולא לשחזר ולכן המגמה בטיוואן לשמור על העצמאות שלהם בסין הולכת וגוברת, ואז השאלה היא איך מאחדים את טיוואן עם סין? יש מי שסבור, אם זה לא בטוב, ילך בפחות טוב. ילך בפחות טוב. האם זה אומר שסין הולכת לפלוש את טיוואן? תקשיב, מבצע אמפיבי של הצבא הסיני לטיוואן, זה דבר מאוד מאוד מורכב ולא בטוח ש... אבל מה שהם כן יכולים לעשות, וזה ניל פרגוסן עוד פעם, הם יכולים ככה לעשות מצור ימי על הרי זה כולה אי. לייבש אותם. ונראה אותם לא נכנעים ומ המהלך הזה עוד לא קרה, אבל יש מי שחושש שאיזושהי פעולה צבאית, ברוטלית, אלימה, של סין כלפי טייוואן, כדי להכניע אותם ולהכפיף אותם לתוך הריבונות הסינית, זה עשוי לקרות בקרוב, בין השאר בגלל שזאת האמביציה המוצהרת של שי ג'י פינג. לא שהאמביציה שלו זה לכבוש את טייוואן, האמביציה שלו זה לאחד את סין. ולבטל סוף סוף את ההשפלה ולסיים ההיסטורית. ולסיים את ההשפלה ההיסטורית. כל המהלכים האלה עשויים להתרחש בשנים הקרובות. אחד מהסיבות לא עושה את זה כי היא מפחדת מהשריף. Hmm. מפחד שארצות הברית תגיד, היי, hey, אם התקפתם את טייוואן, הסתבכתם איתנו, איתנו. אגב, ג'ו ביידן אמר את זה במפורש. כן, סוג של דונט. סוג של דונט, הסתמכתם איתנו, והסינים, רגע, האמריקאים הם רציניים, הם לא רציניים, הם עדיין לא פלשו לטיוואן, זאת אומרת, עדיין יש איזושהי קרדביליות לאיום... יש הרתעה, יש הרתעה. של טעה. השוטר העולמי. אבל יש ניחוח של משהו באוויר. יש, ככל שהשוטר העולמי פחות רוצה להיות שוטר, ככה גנבים יותר רוצים להיות גנבים. וזה רוסיה שרוצה להעמיק את האחיזה שאתה באוקראינה, וזה סין וטיוואן. ואגב, איראן ישראל, את מרשה לנו לוותר על ה... כן, אני חושבת כן. שמיותר להיכ מקום גם נכנס תחת אותה קטגוריה של אימפריה תרבותית עתיקה, שהייתה איראן, גדולה, כן. ששלטה על חלקים נכבדים מהעולם, בתקופות מסוימות גם טריטוריאלית, אבל בוודאי תרבותית, וואו. שירדה מגדולתה ורוצה לשקם את מעמדה. אני רק רוצה להסתעק ולומר שה... נוסטלגיה לעבר אימפריאלי אצל איראן זה יותר מורכב מאשר נוסטלגיה אצל סין ואצל רוסיה, כי זה מסובך, כי העבר האיראני, האימפריה הפרסית הפגאנית, והאיראנים הם שיעים. ועכשיו... בסדר, אבל זה לא העונה שנעשה על, <laughs> על, על הרעיונות הגדולים שמאחורי הפוליטיקה האיראנית. אוקיי, <laughs> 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 okay, אבל לעכשיו זה מספיק טוב, יש כאן דמיון מספיק טוב בין שלושת הדברים. כן. <laughs> אפשר לומר, האימפריה הפרסית, והאימפריה הסינית, והאימפריה הרוסית, אלו מדינות שבעבר היו אימפריה, ויש להן נוסטלגיה, ויש להן רצון לשקם את המעמד האימפריאלי שלהן. והסכסוך שלהם הוא מול המערב. הסכסוך של רוסיה הוא לא רק נגד אוקראינה, כי אמרת את זה על נאטו, והסכסוך של סין הוא לא רק נגד טייוואן, והסכסוך של איראן הוא בוודאי לא רק נגד הוא ישראל. הוא נגד מה? הוא נגד הסדר העולמי. כן. שבה השריף... שקובע את הסדר בעולם, זה האימפריה האמריקאית. אם תרצי, אם השריף לא רוצה להיות שריף, האימפריה האמריקאית לא רוצות אימפריה. ואז מה יש לנו כאן? יש לנו כאן שלוש אימפריות שהיו בעבר אימפריות, ורוצות לחזור להיות אימפריות. ויש לנו אימפריה שהיא היום אימפריה, והיא אבל היא לא רוצה, את לא את רוצה אימפריה. יותר להיות אימפריה. היא לא רוצה, נגמס לה. אגב, יש מי שידחוף לסכסוך הזה גם את צפון קוריאה ודרום קוריאה, יש עוד בעיות שיכולות להידלק בקלות. וליצור משבר עולמי שיציד את כל שאר המשברים, אבל אנחנו כאן עם פרגוסן, אלו שלושת המשברים, סין, טיוואן, רוסיה, אוקראינה וישראל, איראן. עכשיו, כל אחד מהסכסוכים האלה, כמו שאמרת, יכול מאוד מאוד בקלות ובמהירות להתלקח ולהפוך להיות מלחמת עולם. אני חושבת שהסברת עכשיו למה, אבל הניתוח הזה הוא לא מספיק. כי יש עוד סכסוך מאוד מאוד משמעותי, מאוד מאוד מסוכן, שיכול להוביל למלחמת עולם, ולא דיברנו עליו כי הוא לא סכסוך בינלאומי, הוא סכסוך פנימי. בדיוק. אמרנו, יש שלושה סכסוכים היום בעולם, האמת היא שארבעה סכסוכים מסוכנים בעולם. סין, טאיוואן, רוסיה, אוקראינה, ישראל, איראן, ואמריקה, אמריקה. השנייה מיכה, אתה באמת מנסה להגיד שהסכסוך הזה, אמריקה, אמריקה, של דמוקרטים נגד רפובליקנים, כחולים נגד אדומים, אתה יודע, כובעי מצחייה כאלה מול כובעי מצחייה כאלה, הצהרות בחירות, לעגניות וכולי, אתה באמת שם את זה בשורה אחת עם... תותחים שיורים על קייב, אנשים שמתים ברחובות, גיוס חובה, גברים צעירים שלא יכולים לצאת מהארץ באוקראינה, האיום הגדול של סין לבלוע את טאיוואן, אתה יודע, מדינה שלמה שנמצאת פה בחרדה קיומית מסכסוך ישראל-איראן, אתה באמת שם את, כל, את, את הסכסוך הפנימי האמריקאי בשורה אחת עם כל הסכסוכים האדירים האלה, כן. שמאיימים על השלום העולמי? כן, כן. הייתי אומר אפילו זה סכסוך יותר חשוב משאר הסכסוכים. Hmm. ברור שסכסוך אמריקה-אמריקה הוא לא יכול להיות אלים וברוטלי כמו רוסיה-אוקראינה. אני מתקשה להאמין שזה יקרה באמריקה, אולי, אבל אני מתקשה להאמין. אוקיי. Okay. וגם לא כמו מה שיכול, האסקלציה הגרעינית שיכולה להיות במלחמה עולמית עם סין. הרי אם סין פולשת את טיוואן, זה עשוי להוביל למלחמה עם הברית, אז כמובן אנחנו לא מדברים על מלחמה גרעינית פנים-אמריקאית. זה גם לא ברמה של ישראל-איראן, במידת הברוטליות. אבל כן במידת החשיבות. אוקיי, okay, איך זה? כי סכסוך אמריקה-אמריקה הוא סכסוך שאם הוא מגיע לנקודת רתיחה, אגב, על זה הפרק הבא, ובמידה רבה... במידה רבה, כל העונה כל הזאת. כל העונה, סכסוך אמריקה-אמריקה זה סכסוך שמקרין על כל שאר הסכסוכים. על שלושת הסכסוכים האחרים. למה? כי אם אמריקה מתנגשת בתוך עצמה ומגיעה להתפוצצות פנימית, אז הנה עיקרון פשוט, אמריקה שמתנגשת היא אמריקה שמשותקת. אמריקה שמתנגשת, כל הקשב הולך פנימה. ואז כשהטלפון האדום מצלצל בבית הלבן, השריף לא, לא פנוי נה, כדי לענות עליו. יש לו על... שריפה בבית, כן? הוא לא הולך לטפל בבעיות של אנשים אחרים. והשוטר מפסיק להיות שוטר והגנבים חוזרים להיות גנבים. ובמילים אחרות, העולם חוזר למצב הטבעי שלו. לתוהו ובוהו, לאמרכיה. של אנרכיה, של כאוס, של כל דאלים גבר. ולכן הסכסוך אמריקה-אמריקו, הסכסוך שצריך להבין אותו, לפענח אותו, לעקוב אחריו, כי הסכסוך הזה, אם הוא מתלקח, הוא מגביר את הווליום של כל שאר הסכסוכים, ובתוכם, סכסוך שלנו, סכסוך ישראל-איראן. ורק בואי אולי נסגור מעגל עם תחילת הפרק הזה. כשאמריקה מקוטבת מבפנים, האנרכיה גדלה מבחוץ, מחוץ לאמריקה. ובעולם שבו אין סדר, אז למדינות השונות אין חוק שיגן עליהם. ובעולם שאין חוק שיגן עליך, הדבר היחיד שיכול להגן עליך זה הכוח שלך. ובעולם כזה שקורא לסדר העולמי, אם אתה מדינה שאין לה כוח, שיהיה לך בהצלחה. אני אפרת שפירה רוזנברג, וזה היה הפרק הראשון בעונה האמריקאית שלנו. בפרק הבא ננסה להבין מה עומד מאחורי הפרישה של השרף העולמי מתפקידו. או במילים אחרות, מה עומד מאחורי מגמת הבדלנות האמריקאית. כמובן שלא רק העולם באי-יציבות. המצב כאן הוא הכי בלתי צפוי שאפשר להעלות על הדעת. אבל בתוך כל אי-היציבות, לצערנו יש עובדה אחת שעדיין די יציבה. יש כ-115 אחים ואחיות שלנו שעדיין חטופים בעזה. אנחנו ממשיכים להתפלל לחזרתם הקרובה בבריאות הגוף והנפש, לשלומם של כל חיילי צה״ל וכוחות הביטחון, ולחזרתם הביתה בשלום ובביטחון של כל המפונים והמפונות. תודה לניר לייסט ולאור שמיר האורחים, לאייל לויט ולשחר מונטלק על ההפקה, ולמתן חיים ולניבה גולדברג מצוות הדיגיטל. עכשיו כשפתחנו בעונה חדשה וטריה, אתם מוזמנים ומוזמנות לקבוצת הפייסבוק של מפלגת המחשבות. שם אפשר להמשיך ולקיים דיונים ענייניים ודי מעמיקים על התכנים שעולים כאן בהסכת. אפשר גם למצוא שם לינק לקבוצות שקטות שבהן אפשר לקבל עדכון בכל פעם שעולה פרק חדש. כל העונות הקודמות של מפלגת המחשבות וגם תכנים מעולים נוספים נמצאים באתר בית אביחי ובכל יישומוני ההסכתים.